היי אנשים, בוקר טוב, אוהב ציון, גרילה, בית הספר לקוד ודיגיטל. הרבה אנשים שאלו אותי על האירוע בחמישי וגם מלא נרשמו. תודה רבה. בחמישי יש סדנה של פלאטר. כל מי שאוהב וורדפרס, אלמנטור פרו ורוצה לקחת את ה... שירותים שלו לשלב הבא, אני מזמין אותו לראות מערכת מדהימה שנקראת פלאטר, שבה אפשר לפתח כל אתר, אפליקציית ווב, iOS, אנדרואיד, דסקטופ, ווב כמובן, פול סטק אפליקיישן, מערכות עם דאטאבייסים, עם לוגיקות, בצורה מאוד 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 פשוטה, דרג אנד דרופית, עם נושאים יותר סבוכים ופחות סבוכים, כמו שאתם רואים יש פה סוג של איזה בילדר מסוים והרבה קומפוננטות מוכנות ועץ ווידג'טים בעצם שאיתו אפשר לערוך את עמודי האפליקציה שלנו וכמובן גם לראות את כל הפלואו של האפליקציה בצורה נכונה. פה אני עובד על איזה אפליקציה, כרגע פרוטוטייפ, 5 עמודים של מערכת מרקטינג שאני עושה. אני אשמח שביום חמישי תירשמו לאירוע ותכירו את המערכת המדהימה הזאת, שמאפשרת לנו לפתח כל אפליקציית פלוסטק שאתם מדמיינים לעצמכם, עם חיבור לדאטאבייס מדהים, דאטאבייס של גוגל, מערכת אותנטיקציה של גוגל, פיירבייס ופיירסטור ופלאטר. זה 3 כלים של גוגל שאם מכירים אותם אפשר להציע ללקוחות כל אפליקציה בעולם. מי שהכרתי את הכלי הזה העניינים השתדרגו בטירוף. ביום חמישי ב6 בערב אצלנו בגרילה אני עושה סדנת מאסטר של בערך שעה-שעתיים, איך מקימים אפליקציה מ-0 עד לשלב החנות. אפליקציה פשוטה, דמה. אני אשמח לראות את כולכם ביום חמישי. מדובר על מערכת פלאטר, על טכנולוגיית פיירבייס ופיירסטור, שהיא בעצם טכנולוגיה שמאפשרת לייצר קולקשנים. זה סוג של NoSQL דאטאבייס, דאטאבייס מבוסס ג'ייסונים, ומערכת אותנטיקציה מבוססת טוקנים. ביום חמישי נדבר על הכל. מי שרוצה להירשם, יש מקומות אחרונים. אני מצרף לינק לטופס הרשמה. שיהיה בהצלחה לכולם. מערכת מדהימה שמקפיצה כל סוכנות דיגיטל 100 קומות למעלה. המערכת הזאת היא באופן סורס. משמע זה מתוך המערכת אפשר א' כל להוריד את הקוד ולפרסם בחנויות, אפשר לערוך את הקוד בעצמו כמובן. אין סוף פיצ'רים במערכת, אין סוף פיצ'רים בטכנולוגיה, אין סוף אפשרויות, הכל סופר אוטומטי, הכל סופר מגניב, הכל חינמי, קוד פתוח. נתראה בחמישי, בשורות טובות.